אחד, שתיים. הייתי עם מ"מ, קמב"ץ, וסיימתי כסמ"פ מ"פ. שלוש, ארבע. סמב"צית, סמב"צית. פקידה של פלוגת הקשר. שש, שבע. מדריכת שריון. מדריך טנקים בבית ספר לשריון. קשה לנו עולם, אין דבר כזה, זה ערכים שגדלנו בבית, אין מצב. אין דבר כזה. אין מצב. אין מצב. בסך הכל 12 אנשים במשפחה שירתו בחיל השריון. כל האווירת שריון הזאת, אלה דברים שמלווים אותי מילדות, מהסיפורים של כל אנשי המשפחה, משעות שביליתי עם סבא שלי אחר הצהריים. אני הייתי טען. אני טיטרן. אני ואת תותחניות. אני תותחן. ואני נג. יש נג, כן. יש טנק. ואני הפקידה. הסיפור של המשפחה עם חיל השריון מתחיל תכלס מסבא מצד אמא. הוא עלה מארגנטינה בגלל ציונות, וישר התגייס לחיל השריון. סבא מצד אבא, גם הוא היה לוחם בחטיבה 7. שם הוא הכיר את סבתא שלי. סבתא שלי תמיד מספרת שבמלחמת יום כיפור שלחו מוניות כאלה של הצבא לקחת את האנשים מהר להתגייס. הוא נסע למלחמה כשהוא צם, ורק כשיצא הצום הוא הסכים לאכול את האוכל שסבתא שלחה לו. המפקד הראשון שלי היה בעלי שהוא היום. אחרי שנפגשנו, הוא עזר לי עם הקיטבק לצאת, אני הסתכלתי עליו, הוא יצא בגשם זלפות לעזור לי. הסתכלתי עליו וידעתי שהוא יהיה יום אחד שלי. אני הגעתי לגדוד 82 אחרי קורס קצינים. מי שקיבל את פניי זה הלל שאז סמגד. אחי. אח של לימור, הבן של גילה, דוד של כולם. אחרי המשמרת בחמ"ל, אז נהוג היה לשטוף את הרצפה. הוא בא ואמר לי, לאן את חושבת שאת הולכת? אני אמרתי לו, לישון. אז הוא אמר, לא, את צריכה לשטוף את הרצפה, סיימת משמרת. אז אמרתי לו, תזכור גם בבית, אני לא שוטפת את הרצפה. עד היום. אמא שלי מספרת שביום הראשון שהיא הגיעה לג'וליס, איכשהו נפגש עם הבת שלה עם אבא שלי, בחדר אוכל הומי אדם, והסתכלה עליו ואמרה, זה יהיה בעלי. כבר חוזר אליך, אני באמצע. מאז שהכרתי את סגי והצטרפתי למשפחת פוקר, רציתי להגיע לחיל שריון. אני רוצה להיות גדול בצבא בשריון. אני עדיין לא החלטתי, אולי אני אהיה חובשת או בלהקה צבאית או מדריכת שריון. מה שהכי מגניב בטנקים זה העוצמה שלהם, שהם דוהרים קדימה. אי אפשר לעצור את המכונה הזאת. אתה בעצמך, זה שמפעיל אותה, אתה נגנב מהמהירות ומה... רע שהמכונה הזאת עושה. אפילו בהלוויה של אבא שלי, אח שלי בא עם הכובע של חטיבה 7 והניח את זה על הארון של אבא שלי. רק מי שיודע ומכיר את המשפחה הזאת מבין כמה משמעות היה לכובע הזה על הארון של אבא שלי.